היום נפתח באש. איך עובד המבאר האחורי שנותן כוח מתפרץ למטוסי קרב, מאין הגיע ולמה אין כזה בכל מטוס אילון? שלום, כאן הקברני. מטוסי קרב קיבלו את הסקס אפיל שלהם מהרבה סיבות. בראשן העובדה שזה כוח מתפרץ שאפשר לראות בעיניים, מפלצת של עשרות טונות שמזנקת לשמיים במהירות של כדור אקדח, כאילו כוח הכבידה הוא בגדר המלצה, לו היה הטבע תבוני, בטח היה נעלב, ותסכימו איתי שאי אפשר להתעלם מלשנות האש שיוצאות למטוסים האלה מהאקזוז. להבה צהובה כחולה ומסנברת, מה שנקרא מבאר אחורי. היום נדבר עליו ונראה מאין הגיע, מה אפשר לעשות איתו, ולמה אין כזה במטוסי הנוסעים שלוקחים אותנו לחול. סיפורנו מתחיל במלחמת העולם השנייה, כשבעלות הברית חששו מהמסרשמיט 262, מטוס הסילון המבצעי הראשון של הנאצים. הוא היה מהיר וחזק ביותר, והיה חשש שהוא רק קצה קרחון, ועוד רגע יצוצו דגמים אפילו מסוכנים יותר, והתפסו חזרה את השליטה בשמי אירופה. במקרה כזה יוכל חיל האוויר הגרמני לקטוש את כוחות הקרקע, והיטלר ימשיך להתקדם לשליטה עולמית. לבעלות הברית היה מענה חלקי, מטוס המטאור הבריטי של חברת גלוסטר, אבל היה צורך במטוס חזק ומהיר יותר, ובשביל זה היה צורך במנוע עוצמתי בהרבה. האתגר היה עצום, מנוע סילון היה המצאה חדשה מאוד, כל שיפורי הייצוב עשו אותו כבד מדי, ובגלל פערים עצומים בתחום הנדסת החומרים, גם תכנונים יעילים מאוד נטו להתפוצץ, להתפרק או להינמס. ואז קלטו אנשי יצרנית המנועים רולס רויס, אפשר לתת יותר כוח למנוע גם בלי לשנות בו כלום, צריך רק עוד שמן למדורה ואני אסביר. לא כל האוויר שמגיע למנוע מתערבב בדלק, ניצת והופך לסילון, כדי שלא תהיה בעירה בעוצמה שתשחק רכיבים ותבזבז דלק. אז חלק זורם סביב ליבת המנוע, מקרר את הגוף ובקצה פוגש את המבאר, זה מודול שמרסס את האוויר בדלק בתוך דופן המפלט ואז מצית, וכך מייצר יותר גזים לוהטים, מאריך את זמן הבעירה של זרם הסילון, ונותן דחף חזק יותר בלי להוסיף הרבה למשקל המנוע. המחיר הוא דלק, המון המון דלק, ולכן משתמשים במבאר בפרצים קצרים כשצריך. במלחמת העולם השנייה לא הספיק המבאר להשתתף, אך עם פרוץ המלחמה הקרה הוא הפך לנכס חיוני. ארצות הברית וברית המועצות פחדו ממכה גרעינית שתגיע דרך מפציצי אויב, ומטוסי עירות שיכולים להגיע במהירות לגובה הטיסה שלהם היו קו הגנה קריטי. המבארים הראשונים הותקנו ב-1948 על מטוסים כ-F-89 סקורפיון האמריקאי, במיג 17 ב-1950 ועוד. מה עושים עם המבאר? הוא מאפשר המראה מהירה בעת הצורך ויותר גמישות בקרב אוויר. למשל, לטפס מהר לפני ירי על מטרה נמוכה יותר, כדי שכוח המשיכה יעזור לתנועה ולטווח הטיל, או לברוח אנכית מרודבים, הרבה אנכית. והוא מאפשר גם תוספת כוח במקרים בהם המטוס נפגע ומאבד עילוי, כי כשיש מספיק דחף, כנפיים הן לא חובה, שעלו כל טיל. לא רק במטוסי קרב ישנו מבאר כזה, אלא בכל מה שנועד לטוס במהירות אלכוהולית. למשל, הקונקורד הבריטי-צרפתי, מטוס הנוסעים האלכוהולי שקורקע, כי היה יקר מדי לתחזק אותו. והטופולב 160 הרוסי הענק, שנראה כמו שילוב של קונקורד ושל דרקון זומבי לבן. אבל במטוסי נוסעים סטנדרטיים לא תמצאו מבאר אחורי, כי פשוט לא צריך. דלק הוא ההוצאה הכי גדולה של כל חברת תעופה, וטיסה אלכוהולית בולעת הרבה דלק, במיוחד עם מדורה על האקזוז. בנוסף, כל עוד הכרטיס זול מספיק, לא באמת אכפת לנוסעים כמה מהר מגיעים. טיסה נעימה.